בוחר, אבל אז נכנס לך מלא דבק ריסים לעין. זה פשוט הרגע שאתה פשוט נראה ככה, מההתחלה ועד הסוף של הדבר. הנה, אתה יכול את החולצה שלך שנייה? יש לי סטייליסט בחוץ, כך בחינה. חיים שלי. מה אתה עושה? אני רגנן. חיים שלי. מה קרה אתה? אני בן 17. אמן ותצליח. תתקשר אליי כשתהיה בן 18. ותרצה לדקות, כאילו. אני טסה בכאלה, צריך גיל. אימא, לאיזה ציור יפה. אחד מהדברים שהכי מרגשים אותי זה כשמציירים אותי. היה ילד שמצייר בכיתה שהיה מצייר את כל הבנות היפות, ואף פעם לא קיבלתי ציור בחיים. אבל היום... אבל היום. חיים שלי. באמת, אני... יצא לי להתכבד במיטב היצירות של אומני ישראל והעולם שציירו גוף. את הגוף שלי, את הפנים שלי, שזה תיקון מאוד מאוד גדול עבורי. באמת, בטעות. אני רוצה לעשות משהו שלא חשבתי שאני אעשה, אבל אני אעשה. יאללה, נית. יצא לי להתכבד באמת במוזיקאים הראשונים במעלה בישראל, שנמצאים פה על הבמה איתי. באמת, כשישבתי עם הבמאי אמרתי לו, תשמע, אני רוצה לעוף באוויר ואני רוצה עתניות וזה, וכאילו... אני עוברת איזה תהליך של התבגרות ושל חזרה למה אני רוצה ומה המוזיקה מבקשת, והיה לי חלום. לעשות ביג בנד, וזה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך מגניב, ותודה לכולכם שאתם נמצאים פה איתי היום. ניץ, זה ניצן. יש לו גיטרה באס. לי יש ציפורניים, אז אני לא יכולה לנגן את זה כמו שאני עושה בדרך כלל. אבל אני אשיר. Let's do it. כשהיינו ילדים אהבנו בסודי סודות, אני היינו נחמדים רק לדודים ולדודות, והבנות המסכנות סבלו, המתוקות הן רק מכות קיבלו, ואת מה שהרגשנו באמת חשנו רק בשפת הפה. אבל ליבי הפועל אבל ליבי הפועל תפחות אתה אבל ליבי הפועל אבל ליבי הפועל תפחות אתה אבל ליבי הפועל אני בי אופוי בי אופוי תבא. אני חולם וגם שלוש מילים, ומהו העולם שלוש מילים, וזה מה שאני מרגיש כאן ממש כמו אז בשפת הבא. ואני בי אופוי ואני בי הבא הבא ואני בי הבא הבא חבות הבא ואני בי הבא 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 הבא